שלום, כולם, כאן בועז פיילר, אני אסטרולוג התפתחותי, וזה המסר האסטרולוגי השבועי לשבוע שבין השלישי ל-10 בנובמבר 2018. לפני שאנחנו בכלל מתחילים, אני רוצה להזכיר שב-17 לנובמבר, מוצ"ש, 19:00, אירוע של הארגון הבינלאומי לאסטרולוגיה מקצועית בישראל, כניסה חופשית, רחוב בר אילן 6 תל אביב, כלב אני מדבר, רחוב בר אילן 6 תל אביב, אורבן האוס, מי שמרצה הם לא פחות מתמר זוהר שיר שתרצה על הקשר בין נומרולוגיה לכירולוגיה, קווים בידיים, לפלנטות ולאסטרולוגיה. לאחריה ירון לבנה, אחד מהאסטרולוגים הידועים בישראל, מהרדיו, מהטלוויזיה, שהוא גם פילוסוף, הוא באמת ייתן לנו הרצאה על ההיבט הפילוסופי של ציר שור הקרב. ואחריהם לא פחות מהנשיא של הארגון הבינלאומי לאסטרולוגיה מקצועית, מוריס פרננדז, שמגיע לארץ באותם ימים. וייתן לנו סקירה של שנת 2019, איך עדיף להתכונן אליה ולהגביר את האור גם שלנו וגם של הסביבה. אז אני מצפה לראותכן ולראותכם שם איתי. השבוע הזה הוא שבוע מאוד חשוב מבחינה אסטרולוגית משתי בחינות. בחינה ראשונה, הדרקונים, ציר הדרקונים עומד להתחלף בשישי לחודש במקום דלי ואריה לסרטן וגדי. החילוף הזה הוא חילוף אנרגטי, הוא חילוף בהדגשה של הדברים שאולי האנרגיה שדרכה אנחנו מתעלים את המעשים שלנו ואת העשייה שלנו בעולם. יותר נכון, הדגש שיש לשים כדי שהמעשים שלנו יהיו מקוילים כרגע. נדבר על זה. והדבר השני, שהוא לא פחות חשוב ואולי אפילו יותר, הוא שצדק, יופיטר, המיטיב הגדול, כוכב שבאסטרולוגיה העתיקה נחשב לכוכב מאוד מאוד מבורך, היום נחשב לכוכב שמאוד מרחיב כל מה שהוא נוגע בו, גם את הדעת וגם דברים אחרים, חוזר אל הבית שלו, אל מזל קשת. הוא עושה את זה פעם ב-12 שנה ו-7 חודשים או 6 חודשים, אני לא טועה. וכשהוא נמצא במזל שלו, בבית שלו, זו נחשבת לתקופה מבורכת, תקופת הערה, תקופת הרחבת האופק והדעת, תקופה שבה גם האופטימיות והאמונה בחיים כהרפתקה יכולות להיות יותר נוכחות בחיים שלנו, תחושת השפע והמזל, ויהיה בסדר, לא פחות. כמו גם הביטחון בצדקתנו, בצדדים היותר אפלים של ההשפעות האלה. נדבר גם על זה. אז מהבחינה הזאת, השבוע הזה הוא מיוחד. יש איזשהו מעבר אנרגטי יפה בשמיים, לתקופה שהיא יותר נוחה, יותר נעימה, יותר מיטיבה, אם אנחנו מדברים בשפתם של העתיקים. אז בואו נרד לימות השבוע. ביום שבת, השלישי לחודש, בסך הכל, יום כיפי, אבל קצת מפוזר יכול להיות, קצת שכחן. אנחנו יכולים להיות קצת רגישים או רגשניים מדי ביום הזה, אבל בסך הכל, מאחר הצהריים, יש הרבה יותר אנרגיה, הרבה יותר כוח, הרבה יותר עוצמה פנימית גם כן, וגם מבחינה אינטימית ופסיכולוגית, אחר הצהריים הזה יכול להיות מעניין, אם אתם בכיוונים הללו. ביום ראשון, 4 לחודש, יום מעט רגיש, גם מרובה לשבתאי מהירח בערב, וגם מולות אל חירון. הבוקר עצמו יכול להיות מצוין, יכול להרגיש יותר כיפי מהרגיל, יותר נינוח מהרגיל, יכול להיות אופטימי, רק הערב קצת בעייתי. חמישי לחודש, יום שני, יום שאני הייתי יותר נזהר בו מאגרסיות ומעצבים, גם שלי, גם של אנשים אחרים. ובכלל, לא ללכת לקיצוניות ולהיות יותר שקולים ביום הזה. השישי לחודש והשביעי לחודש הם ימים חשובים במיוחד מכמה סיבות. קודם כל, הם יותר אינטנסיביים אנרגטית. שנית, הם כבר ימים של ירח חדש, ותזכרו תמיד בירח חדש,
מאוד חשוב לשים לב לפילטר האנרגטי שלנו, מה אנחנו סופגים, מה אנחנו מוציאים. התמות האלה, הרעיונות האלה, הרגשות האלה, יחזרו וישובו לבקר אותנו לאורך המחזור של הירח בחודש הקרוב. ולכן, לשמור על ניקיון בזמן הזה, זה טוב לשלושה וחצי שבועות, זה מצוין, אפילו ארבעה שבועות כמעט. זה ירקות. אז אני תמיד מקפיד, כאילו, מה שנקרא, כמו שאומרים ב-Demolition Man, to enhance my calm. שזה יופי של ברכה. Enhance your calm, Buzz Feiler. שלום ג'ורג'יה, באת להגיד שלום, זנב. מה נשמע, מה את רוצה להגיד? כן? באמת? מה את אומרת? אז ג'ורג'יה אומרת שבשישי לחודש הזה קורים עוד כמה דברים אסטרולוגית. אחד, זה שהדרקונים עוברים באמת לגדי סרטן. גדי סרטן באסטרולוגיה זה הלמעלה והלמטה. זה ה... אוי, יפה ג'ורג'יה שאת יודעת את זה. בטח שאת יודעת. איזה בתים אלה? ארבע ו... את יודעת את זה. איזה בית? איזה בית? נו, ארבע ו... עשר. אז זה בתים ארבע ועשר, זה בתים שמסמלים את המשפחה, את העבודה, את המקור שממנו אני מגיע, את כור מחצבתי ואת הפרי שאני אתן בעולם הזר בחוץ. את הנוסטלגיה שלי, הזיכרונות שלי, הערכים שעליהם גדלתי, האימא שלי, המשפחה והבית הראשון שלי, כמו גם הבית והמשפחה שאני מקים אל מול העבודה, הקריירה, התפקיד שלי אל מול אנשים אחרים בזירה הציבורית, לקיחת האחריות שלי כבוגר באיזשהו מקום, ההפיכה לעמוד תווך בחברה, כחלק מהחברה. אז זה ציר מאוד מאוד חשוב. כשהדרקונים עוברים אליו, פעם ב-18 שנה דרך אגב, אז התמה משתנה. כלומר, יש פה אנרגיה שהיא הרבה יותר פסיכולוגית באופי שלה. ג'ורג'יה, את רוצה שאני אלטף אותך ואת עושה לי עם היד? איזה מתוקת. ואני גם מדבר. את יודעת שאני גם מדבר. האנרגיה הופכת להיות הרבה יותר פסיכולוגית, הרבה יותר אינטרוספקטיבית. הדגש הוא יותר על ממה אני מורכב. מה עושה אותי מי שאני. עם החומרי גלם האלה אני הולך ובונה את מה שאני עושה בעולם. זה פחות על הרעיון ויותר על הביצוע. יש פה הרבה פעמים גם חרדות ביצוע בגלל זה שמשתלבות לציר הזה ולרעיונות האלה. מתי לצאת החוצה? איך לצאת החוצה? איך לצאת מהמוכר אל המנוכר? איך לצאת מהשייך אל השרירותי? הרבה פעמים פשוט צריך להבין שבין אם אנחנו רוצים או לא רוצים, אנחנו לא יכולים להישאר ברחם תמיד. ושאנחנו חייבים לעשות את זה, גם אם זה לא יצא בדיוק כמו שתכננו שזה יצא. גם אם זה יצא אחרת. ולהאמין, אמונה פה משחק תפקיד חשוב, להאמין שיש סיבה לדברים, שאנחנו בכל זאת בדרך הנכונה, שאנחנו נגיע לאן שאנחנו צריכים להגיע, שאנחנו בזרם שהוא אוקיאני, באוקיינוס, מהבחינה הזאת. וחשובים המשוטים האישיים שלנו, אבל חשוב גם להבין שאנחנו בזרם שהוא חזק וגדול מאיתנו. ובאמת, אם אני מסתכל גם על הירח החדש הזה, שאנחנו מגיעים אליו לא בשישי, אלא בשביעי, הוא יהיה קודם כל ב-15 מעלות הקרב. הוא ישפיע יותר על מישהו נולד באמצע מזל הקרב, באמצע מזל שור, באמצע... סליחה. סליחה, חברים. אני קצת השתנקתי. אז אמרנו שהליקוי הזה ישפיע יותר על מי שנולד באמצע מזל הקרב, באמצע מזל שור, באמצע מזל דלי ובאמצע מזל אריה.
והירח החדש הזה שנמצא בעקרב נמצא במשושה אל השליט שלו, אל פלוטו. שוב ההיבט הפסיכולוגי, העבודה עם הצל, העבודה עם הפחדים שלנו, העבודה עם השדים שלנו, עבודה עם כל אותם אלגוריתמים או פרוטוקולים פנימיים שאנחנו לא לגמרי מודעים אליהם, שהם לא לגמרי בהכרה שלנו, שאנחנו לא לגמרי מבינים מדוע אנחנו עושים מה שאנחנו עושים או אוהבים את מה שאנחנו אוהבים. כל מה שהוא לא לגמרי בשליטתנו, אלא יוצא משליטתנו, הוא זולג החוצה מה שנקרא. עבודה עם החומר הזה, עם הלווה הרגשית הזאת, יכולה להוביל אותנו למקומות טובים. ומהצד השני, הוא לא רק במשושה לפלוטו, הוא גם במשולש לנפטון. שוב, אמונה, להבין שאני חלק מהכלל, חלק מהזרם. באיזשהו מקום זרימה עם, עם הדרך ש... לעשות את שלי, אומר פלוטו, לעבוד על עצמי ועדיין להאמין ולזרום, אומר נפטון. זמן מאוד מאוד מעניין מבחינה רגשית. הוא הרבה פעמים יוביל אותנו לתוצאות מאוד גדולות, לעשייה רבה ולהעדפת התכלס על התרפקות על העבר. תכלס, סוף היום, מה קורה בסוף היום? עזבו אותי זיכרונות מפה. אומרים שהיה פה טוב לפני שנולדתי. ג'ורג'י, את משאירה מלא שיער, זה אפילו לעונה. טוב, אז בואו נמשיך עם הימים. אז אנחנו היינו בשישי. בשישי עוד דברים שקורים, הירח עומד מול אורנוס שעובר באותו יום לטלה, יום שאני אישית הייתי יותר נזהר מאחר הצהריים בסבלנות שלי, אורך רוח, בלי קפריזות באותו יום. מצד שני, הבוקר הוא יכול להיות מעולה לכסף ולסיפוק. ובכלל, וסוג של הנאות מהסוג הזה, הוא לא כזה מתאים לעבודה דווקא הבוקר הזה. מהצהריים הקצב מאוד מאוד גובר. השביעי לחודש, היום של הירח החדש, דיברנו עליו כבר, אפשר לומר גם כן שהצהריים שלו יכולים להיות יותר לעומתיים וקונפליקטואליים. לשים לב להירגע בצהריים של השמיני לחודש, דווקא הערב יותר כיפי. קודם כל יופיטר עובר ב-2, אני חושב, 40 לקשת בשמיני לחודש, ואז בערב הירח נצמד לאותו יופיטר שעבר למזל קשת במשולש לחירון. זה כבר זמן שכאילו אפשר להרגיש כאילו הכובד נעלם, העננים מתפוגגים, יש איזושהי הרגשה של אופטימיות באוויר, ושאנחנו יכולים לפצעים שלנו, יכולים למבחנים שלנו, יכולים לנקודות שחשבנו שאולי יכריעו אותנו בעבר, אבל דווקא בגלל שאנחנו למודי כאב, אנחנו הגענו להיות מי שאנחנו במקום הזה. וחשוב שזה כך. התשיעי לחודש יכול להיות כיפי באותה מידה, כלומר, כבר השמיני מאחר הצהריים יכול להיות מאוד נעים. ומרפא אפילו. יום שישי יש לו גם את הקסם הזה, הירח העל מרקורי בקשת, ונוס עומד בדיוק משולש למרס. זה זמן שבאסטרולוגיה העתיקה נחשב לזמן טוב לפעילות בין גברים ונשים, בין הזכרי והנקבי, להתייחדות, לשמחות משותפות, לימודים משותפים, נסיעות משותפות, להילולה משותפת של היש והקיים. והעשירי לחודש, יום שבת, כיף של יום. גם הירח בקשת, במשושה לוונוס, במשושה למרס מהצד השני, יוצרים לנו כזה משולש כיפי בשמיים. יום שאנחנו יכולים מאוד ליהנות בו, יום מצוין לטיולים, יום מצוין ליציאה להרפתקה. אני חושב שזה כל מה שהיה לי להגיד לכם הפעם.
בקרוב האתר שלי יהיה כבר מעודכן עם שדרוגים אוטומטיים שיאפשרו לכולם להירשם לקורסים ולייעוצים איתי פשוט דרך האתר, להיכנס לאתר ולעשות. זה עוד לא אונליין, אז לא לנסות עכשיו, אבל אנחנו עובדים על זה ממש בימים אלה, ואני יודע כשזה יהיה אפשרי, ואז כבר יהיה תאריכים לכל הקורסים, כל הקבוצות, ואתם תוכלו פשוט לעשות את זה בעצמכם, בלי לדבר איתי אפילו. כמובן שאתם מוזמנים. אני רוצה להודות לכם על השיתופים. ג'ורג'יה רוצה להודות לכם על התגובות, שהיא קוראת תמיד בשקיקה רבה, ועל הלייקים. כי זה חושף את הסרטון הזה ליותר אנשים, וזהו, שיהיה לנו שבוע ממש ממש טוב, ושנחשוב ככה גם כשנסתכל עליו בראייה לאחור. תודה רבה שהקשבתם. להתראות.